שלום לכולם, מי שמכיר אותך. שלום. ואנחנו בסימן חנוכה עדיין. כל מה שביקשתי שתשלחו לי עדיין בסימן חנוכה, עדיין בסימן שמונה. כל מה שמסמל לנו חנוכה זה שמונה, ושמונה זה מספר חזק. שמונה זה מספר הכל יכול שלנו. אז אני רוצה היום לדבר על המספר שמונה, על השביל גורל, כל אחד במה יכול לעסוק לפי המספר שלו, מה מבדיל את השמונה מכל המספרים. אנחנו נתחיל עם התוכנית גם לענות לאלה ששלחו לי במסנג'ר אתמול בלילה, על דברים שהם רצו לעשות, וקודם נפנה לאורחת שלנו, אורחת... שלום בתיה. שרון, שרון שהיא מפיקה, רק תספרי לך את הרמקול, שישמעו אותך. זה יפה זה. הם... תציגי את עצמך, תודה. קודם כל, תודה שהזמנת אותי. אני שמחה שהזמנתי אותך. גריק היברו רדיו. רדיו זה תמיד כזה, נשמע רעיון רומנטי כזה לדבר ברדיו. אין מישהו שלא רוצה לדבר ברדיו, נכון. אין מישהו שאין לו מה להגיד. נכון. תודה שהזמנת אותי, ותודה, בעצם כל התחום הזה זה כיוון, דרך נומרולוגיה, וזה תמיד סקרן אותי, ואני לא כל כך... הלכתי אף פעם, אז זה יהיה כזה מין טבילת אש כזאת. אני לכל אורח שלי עושה את, את הנומרולוגיה, יודעת, נותנת טיפים, אבל את יודעת, את הדברים הטובים לאחר כך בשקט, האישיים יותר בואי נגיד. כן. אבל... לא סתם אומרים שאני שושויסטית. כן, אבל יש איזושהי אמירה במה שאת עושה. בואי תספרי לנו מה את עושה. התיאוריה שלי הייתה בחיים לייצר תוכן ולכתוב, כי בעצם אם יש לך משהו להגיד לגבי איזה נושא, נושא חברתי, אמירה חברתית שבעצם okay. תשפר למישהו משהו, או שתעזור לנוער להתמודד עם בעיות, לייצר איזה ככה דרמה שהם רואים ומזדהים איתה, בעצם האופציה השנייה היא זה לשבת בסלון עם כמה חברים, להגיד להם, יא, חבל שהנוער היום... יש כמות גדולה מאוד של דיכאון בנוער, וחבל שאף אחד לא עושה סדרה שמדברת על, על נושא כזה. אז במקום לשבת בבית ולרטון, אתה כותב סרט, והסרט הזה פשוט מגיע להמונים. משהו שרצית להגיד, מגיע להמונים. אז את הוגת הרעיון, את התסריטאית, הבמאית וכל הדברים האלה, ומלקטת את, את השחקנים שאת רוצה שיהיו, או ש... כן. את משתתפת במשהו שובר. את יודעת, ככל שיש יותר מעט כסף, ככל שיש מעט כסף, ככה אתה תעשה יותר ויותר על הכתפיים שלך. אז אני גם כתבתי, אני גם צריכה ללהק, למצוא את השחקנים, למצוא צלם, תאורן, מקליט. ללהק שחקנים זה דבר ממש לא קל, זה תהליך. ואיפה את מקרינה את הסרטים האלה? בפסטיבלים, ולא מזמן הייתי פסטיבל בלוס אנג'לס, אז בעצם את רואה, מקרינים את הסרט שלי בגרוב, זה ביג דיל, את יודעת. בטח שזה ביג דיל. אז זה היה חוויה. חיכיתי לזה 18 שנה, אני כותבת. 18 שנה, ורק לפני 3 שנים התחלתי ככה לייצר סרטים. בפועל. לפני זה רק כתבתי, ולא ייצרתי. עכשיו וזה ישב במגירה. זה ישב במגירה, חוץ מהתוכן בעצם, של, התוכן של ערוץ יוטיוב שלי, שאולינה 7 ורצנו אליי, שנדבר עליו בהמשך. שיש לי ערוץ יוטיוב עם 1,600 סרטונים ורעיונות. כל כמה זמן את עולה לך רעיון לעשות סרט? כל כמה זמן... משהו קורה. המטרה היא, בוא נאמר, היה לי גולדן אייג', הייתה שנה שכתבתי כמה סרטים, ואחר כך זה יכול להיות 3-4-5 שנים שאתה לא כותב כלום. אבל מה שכן, יש לך במלאי 3 סרטים שאתה צריך. אז הייתה לי כוונה פעם בשנה לייצר סרט, אז 9 חודשים אני עובדת על ההכנות, וזה כמו הריון. ובחודש התשיעי נולד הסרט. ואז כשנולד הסרט, זאת אומרת, את מתחילה ללהק שחקנים ו... כן. זה נקרא התהליך של הפרי-פרודקשן. בתשעה חודשים שדיברנו, בעצם, למה אני קוראת לסרט כמו הריון ולידה? כי תשעה חודשים אתה מלהק, אוסף את החומרים, אוסף לוקיישנים, מחפש את השחקן שישחק את הדמות הכי טוב, ואז ממש בכמה ימים אתה מצלם, ואתה צריך ממש להתכונן לכמה ימים האלה. זאת אומרת, לבוא מוכן עם כל ה... עם כל המסביב. כן. ומי עוזר לך כספי? הרי זה עולה כסף, נכון? זה עולה המון כסף. כן. הסרט הראשון שעשיתי, עשיתי ב$5. את הסרט השני בכמה אלפי דולרים. והכוונה היא לעשות גיוס המונים, או לפנות לאנשים שיהיו שותפים. כי היום סרט זה דבר רווחי.
היום סרט, אתה יכול לצלם ולמכור אותו לנטפליקס, ואם אתה מצלם אותו מקצועי, אבל 100% מקצועי, שאין בעיה בסאונד, ואין בעיה בתאורה, והתסריט הוא מרתק אותך, שמע, יש לך משהו בעיה, אתה יכול להגיש אותו גם לאוסקר. אין בעיה עם זה. זאת אומרת, את גם, בואי נגיד, קורא לעזרת הציבור, שאם רוצים... אם יש אנשים. שרוצים. לא רק להשתתף, אלא מי שיכול... רוצה להיות שותף. או שמעולם הסרטים יכול לתרום, או כאלה דברים, זה בשמחה, נכון? קריאה נרגשת לאנשי עסקים, שזה יכול להיות הטבה במס, והם יכולים לשותפים, הם יכולים לשותפים לכל דבר ועניין בסרט. סרט זה פשוט יחידה... עסקית, זה גם, אני מבחינתי, אני אמנית, אני לא יכולה לדבר על כסף. כן, אני מכירה את כל העיר יודעת. הזאת, יש לי בעיה לבוא לבקש כסף. נכון. אני מכירה את כולם. את יודעת, הרבה יכולים, הרבה כמוך, יש הרבה כמוך שהם לעצמם, הם לא יכולים לבקש. אבל אם נאמר חברה, הייתה עושה ככה וככה וככה, היית יכולה ללכת בשבילה, נכון. לעשות את המקבית הזאת. כן. הרבה כאלה. אבל תראי, פתחתי לך בנומרולוגיה, אוקיי? רגשת. עכשיו תראי, את בחורה מאוד יצירתית. מאוד יצירתית. זאת אומרת שאת עובדת במקום הנכון, בזמן הנכון, ואת גם נראית טוב. יש פרסום במזלך, ואת אשת שטח, ואת יכולה לארגן דברים. אבל לקח לך קצת זמן עם הסרט שאת רוצה, כי את היית בשנים של הרבה בלבול. יצא דברים, לא יצא, רצית את זה, מחק, תסית, שם, הרבה. עכשיו אני רוצה לבשר לך שמיולי 2019 עד יולי 2021, את בשנתיים של שינויים משמעותיים בחיים שלך, ובתעסוקה במיוחד. אז ממני טיפ, לכי על כל הקופה. תודה, באתי. בשנתיים האלה זה שנתיים שאת בפריחה. חדשות טובות. זה חדשות טובות, כן. אז אני רוצה רגע, רק נעבור בחטף לחנוכה, שזה באמת חג האורות, שזה באמת החג שהכי הרבה אנחנו רואים את האור יותר מהחושך. זה חג שיש הרבה ניסים, הניסים הקטנים לאנשים הקטנים, זה חג שבאמת קוראים בו דברים טובים, בין אם אנחנו שמים לב, בין אם אנחנו לא שמים לב. אז בחג הזה אני מבקשת רק מכולם, יש את השמונה ימים האלה, שהיום אנחנו ביום השלישי, יש את השמונה ימים האלה, שבאמת תשימו לב לכל הפרטים הקטנים, לכל מי שרוצה לשנות דברים. אתם יודעים, זה כל אחד עם השינוי הפרטי שלו יכול לעשות את זה. עכשיו, האנשים, אתם יודעים, שמונה זה מספר מאוד מאוד חזק, שמונה זה מספר של כוח, של עוצמה, נאמר החנוכיה, נס חנוכה, זה הכל נותן לנו שמונה. מגן דוד שלנו זה משישה משולשים גדולים ושתיים קטנים, אז זה גם שמונה. המזוזה שיש לנו על הקיר זה שמונה. זאת אומרת שזה מספר מאוד מאוד חזק. אבל כשאנשים שהשביל גורל שלהם הם שמונה, אני אסביר למה אני מבדילה אותם בין כל המספרים. זאת אומרת שאם השביל גורל זה יום פלוס חודש פלוס שנה, מצמצמים את זה למספר אחד, וזה השביל גורל. מה שיוצא הסך הכל, מכל התאריך לידה, זה השביל גורל. זאת אומרת, שאם יצא לכם אחד, אז האחדים הם אנשים עצמאים, הם חזקים, הם מובילים, הם תמיד בתפקידים של ניהול, הם נותנים הוראות, הם אנשים מאוד מאוד חזקים. ואם יצא שתיים, זה אנשים מאוד רגישים, הם יפתרו בעיות של אנשים אחרים, תמיד בעבודה הם אלה שיהיו המגשרים ו... עבודות עם ילדים ונשים מאוד טובות להם. השלישיות הן יצירתיים בעבודה, והן בדרך כלל אנשים שהם אומנים, הם מוזיקאים, הם שחקנים, וכל מה שיוצא בזה. השלישיות אנשים מאוד נוחים בחברה ומאוד שמחים. הרביעיות, אני עושה את זה מהר, כדי שאנחנו נגיע לשמונה לדעת למה מובדל שמונה. אז הרביעיות הם ביקורתיים, הם בדרך כלל אנשים, הם אנשי, תמיד בתחום הבנייה, בנקים, הנהלת חשבונות, הם נורא פרפקציוניסטים והם רואים כל דבר, אז טוב להם לעבוד במקום שצריך לראות כל דבר. והחמש, שזו את? אני חמש, חמש סבלי הנערה, ופורת יוסף. אז הם הפרסומאים, הם אנשי תקשורת, הם אנשים של שיווק, מכירה, מדיה, תקשורת, עיתונות, כל מה שיש בפרסום, ויש במזלם פרסום אישי, אוקיי? זה החמישיות.
הששם, אני, אתם כבר יודעים, השישיות הם משפחתיים, ולכן הם תמיד יבחרו משרות ציבוריות כמו רשויות, בכל התחומים שמשרתים את האנשים שיש נגישה למשפחה. והשבע זה אנשים רוחניים, והם מטפלים, וטוב להם לעבוד בסיעוד, בבריאות, בעבודה סוציאלית, רוחנית, כל מה שקשור מעל מה שיש. את השמונה אני עוזבת בצד, זה לפאנץ', זה לסוף. התשיעיות, מה שיצא שביל גורל 9, הם מעבירי מסר מכל הכיוונים. זאת אומרת, הם מיועדים ללמד, הם מדריכים, הם מרצים, הם פוליטיקאים, הם אנשים מאוד מאוד חדים, הפה הוא מקור העבודה העיקרי שלהם. אז התשיעיות הם אנשים גם חכמים וגם יודעים לספק את הסחורה. עכשיו, לא נקפתי בשמונה. שמונה, אנחנו נשמע איזה שיר קטן, ונגיד לכל אלה שהצטרפו אלינו, כמו ליאת, ליאת שלום, חג שמח, מתוקה, ולליאורה שטרית, ולכל מי שהצטרף אלינו, אנחנו נשמע איזשהו שיר, ואנחנו נחזור עם עוד איזה נגיד למה לא דיברתי על על השמיניות, כי אנחנו רוצה לתת לזה ספיישל. רוצה לתת לזה ספיישל, כן. אוקיי, נשמע שיר ונחזור. אנחנו חוזרים אליכם, וכמו שאתם רואים, שרון היפר. פשוט היפר. אני מתרגשת להיות ברדיו. לא, זה לא רק, היא שמחה והיא... אוקיי. שרון, חוץ מסרטים, אני הבנתי שאת גם מקדמת עסקים וכאלה דברים? כן, יש לי חברה שנקראת שאולינה הפקות, ואני עוזרת לעסקים לקדם את העסק שלהם דרך סרטונים, פרסומות, באינטרנט ובטלוויזיה. ובאינטרנט אני פותחת להם ערוץ יוטיוב. פותחת להם ערוץ יוטיוב, מכניסה שם את הפרסומת שלהם, הפרסומת הזאת יכולה להגיע מהיוטיוב לעמודים שלהם ברשתות החברתיות, זה יכול להיות אינסטגרם, פייסבוק, כמובן אמרנו יוטיוב. הסרט שלהם יכול להסביר מה העסק עושה, ולהגיד, אני כאן, אני קיים. אני לא יודעת אם ידעתם... ואת עוזרת להם להעלות את השאר, או שאת רק עושה את הפרסומת ואין את... מה שהם צריכים. אני גם מוכנה אפילו לבוא לעסק, להביא להם את הוידאו ולהראות למזכירה שלהם איך לעשות את זה לבד, או שאני... יש בלוס אנג'לס רבתי 18 מיליון איש, זה פי 3 מארץ ישראל. אוקיי. זה אומר שכל עסק צריך קצת דחיפה, ויש מקום לכולם, ואין סיבה שמישהו לא יצליח. זאת אומרת, את אומרת שהפרסום זה החלק הנכבד בעסק. תראי, כן. בכל עסק, כן, אוקיי, בכל עסק, לא משנה מה, פרסום זה דבר מאוד חשוב, כי כשאתה מפרסם רואים אותך. כן. את הפרסום שאת עושה, את באה, את מצלמת, תסביר לי, נאמר, חשוב לי. שיש עסק, את הולכת עכשיו, מה את עושה? תתני לאנשים להבין מה בדיוק את עושה. חשוב לי לכוון את הבן אדם. חשוב לי ללמוד מה העסק שלו, מי הקהל יעד שלו. אוקיי. לבנות לו פרסומת, לעשות לו קופירייטינג לפרסומת. אוקיי. ומאוד חשוב לי שמרוב שהוא רוצה שהעסק יצליח, שלא יתחיל לשלם אלפים של דולרים לגוגל. וגוגל ישימו אותו לחמש דקות ראשון, ואז הלך כל הכסף. $1,000, $2,000 אפשר לעשות אחלה פרסומת שנשארת לכל החיים, שהוא יכול למצות אותה ולפרסם אותה שוב ושוב, ולשים אותה עוד פעם בפייסבוק ועוד פעם באינסטגרם, וזה פרסומת אינפורמטיבית. יש פרסומת שנקראת טסטמוניון. מה זה טסטמוניון? עדות, טסטמוני. כן. שלום, אני הייתי אצל בתיה, היא נומרולוגית נהדרת, היא כיוונה אותי, ואני חושבת שכיוון זה דבר מאוד מאוד חשוב בחיים. אז זה בעצם עדות שלי, שגילו שבאמריקה טסטימוניו זה מאוד מאוד... חשוב. אמין, וזה מאוד מאוד הולך באמריקה. הקהל האמריקאי רואה פרסומת שיש פה עדות, זה ואומר... זה כמו להיכנס לאתר של מישהו ולראות חוות דעת. בדיוק. אבל זה בלייב. יש חברות ביטוח, שאת פותחת טלוויזיה, את רואה בן אדם, אוקיי. ואומר, שלום, אני עשיתי ביטוח עם החברת ביטוח הזאת והזאתי, ובאמת קרה לי משהו, והם עזרו לי ברגעים הכי קשים. אוקיי. וזה לא יקר, טסטימוניו, הוא נותן עדות. אז גם את זה אני עושה המון. מה שחשוב זה שאני פותחת ערוץ יוטיוב לאותו לקוח, ואני משאירה לו את הסרטים שישארו לנצח שם. יפה. יפה, זהו. והוא יכול לעבוד איתם במשך הרבה שנים, והוא יכול, בהמלצה שלי, ת,
תמיד, תמיד, תמיד להוסיף עוד סרטים. אם זה איתי או בלעדיי, תמיד להוסיף עוד סרטונים ליוטיוב. תמיד להיות. כן. היוטיוב עוזר לך גם, זה סוד, אף אחד לא יודע את זה, אבל היוטיוב עוזר לך להיות גם יותר מקום ראשון בגוגל. זאת אומרת, אוקיי. בגלל שיש לך הרבה סרטונים עם אותו משפט ביוטיוב, כן. אתה יכול לעלות ולהיות יותר גבוה בחיפוש בתחום שלך בגוגל. יפה. את גם מעבר לזה גם כותבת בעיתון, לא? כן, יש לי טור בעיתון גם באותו נושא, קידום עסקים. שבוע ישראלי, אני כותבת איך בעצם לעשות את כל הדרכים האלה. איך שסירי, ששואלים את סירי, סירי, איפה אני יכולה למצוא מסעדה כשרה? אז אם סירי לא יודעת עליך, היא לא תגיד את זה לבן אדם. נכון. אז אני מלמדת על הלקוחות בחינם, בטור שלי, איך שסירי תדע שאתה קיים, איך גוגל מאפ ימצאו אותך, אם אתה לא שם, איך להכניס את עצמך אוקיי. לשם. זה דברים חשובים. נכון. וזה שירות חינם, אני נותנת את כל הסודות. גם אני כותבת בעיתון, אבל חדשות USA, טור נומרולוגי ונותנת טיפים בזה. אבל מעבר לזה, גם עבדת בארץ? כן. ספרי לי על מה שלמדת עבדת בארץ. בארץ הייתי, גם עבדתי תסריטאית ומפיקה ומלהקת, אבל בארץ גם הייתי פרמדיקית, עבדתי בטיפול. שזה לא, לא מתאים לך, זה מתאים לך מבחינת המספרים, דרך אגב. כן. אוקיי? אהבתי מאוד להתעסק ברפואה. חלק נכבד מהחיים שלי התעסקתי ברפואה, בצבא הייתי חובשת מוטסת בחיל האוויר, ואחר כך בחיים הפרטיים והאישיים והאזרחיים הייתי פרמדיקית. הצלתי המון המון אנשים, ילדים מבוגרים בכל הגילאים, בכל המינים, וילדתי 12 תינוקות בתוך האמבולנס, זה היה נהדר. זה חוויה חד פעמית, לא? כן, זה חוויה. בפעם הראשונה ירדו לי דמעות, נכנסה אישה אחת, יצאו שתי אנשים. נכנסה לאמבולנס אישה אחת. אבל הכל טוב נגמר, בהפי. בטח. אני תמיד מברכת שמגיע אמבולנס חדש, אמן שיהיו בו רק לידות. כן, שלא יהיו דברים פחות נעימים. כן. תגידי לי, את עבדת גם ב... את עובדת גם ב... חדשות What's New LA. What's New LA, כן. What's New LA בעצם זה משהו שהתחיל לפני 10 שנים. אוקיי. בעצם התקשרו אליי מחדשות ערוץ 2 בישראל וביקשו ממני לעשות כתבה. אוקיי. וראיתי שיש לי את כל מה שצריך בשביל לעשות כתבות, שטח בווידאו, אוקיי. וככה התחלתי לעשות קאבר לכל דבר משמעותי שקורה בעיר, בעיקר 80% בנושאים חברתיים. שזה כמו מה? זה כמו גיא פינס. אוקיי. רק פה, What's New LA, מה חדש ב-LA? אוקיי. יש הופעה של מישהו, הגיע אייל גולן, שרית חדד, אדיר מילר, אני נכנסת מאחורי הקלעים, אני מראיינת את הבן אדם, ולפעמים זה יוצא שזה המזכרת היחידה שלו מהביקור הזה בלוס אנג'לס. מה את אומרת? כשהגיע... זאת אומרת, כל אלה שמגיעים מהארץ רק, לא את הבינלאומיים. גם את הבינלאומי, אני יכולה, למשל, אני כיסיתי... סרטים בינלאומיים, וגם שקרה מה שקרה עם ויטני יוסטון, אני הכתבת הראשונה שהייתי שם ודיווחתי מהשטח. כל דיווח מהשטח שיכולתי להגיע אליו, בעצם הגעתי ב10 שנים האחרונות. והכל נמצא בערוץ שלי, What's New LA, ושאולינה שבע. יש לי שתי ערוצי יוטיוב, שבהם אפשר לראות את כל התוכן. נכון, זה 80% אמנים שמגיעים מהארץ, אבל יש שם בהחלט, בהחלט יש שם המון אמנים, תומכי ישראל, למשל, טיריינתי עם ג'ון וויט, רעיון מאוד מאוד מעניין. הוא תומך בישראל, אפילו הוא לא יהודי, ואבא של אנג'לינה ג'ולי פשוט הוא השגריר הכי טוב שלנו בלוס אנג'לס לישראל, זה, כן. זה נורא מעניין. כן. אז הרעיון איתו ממש מצליח, והוא הפך להיות ויראלי, והמון אנשים צפו בו. כן, אמרו לי בעוד רעיונות שהיו פה, שהוא תומך ישראל, נלהב במיוחד. הנה, הוא הוזכר, ראית? כן, הוא הוזכר לי כבר כמה פעמים. ואני רוצה להגיד לך שאנשים שאני מראיינת אותם אומרים לי שזה כיף להתראיין, כי אני לא הולכת לקטע של הריחולים, אני הולכת לאומנות של הבן אדם. כן. מי הוא, איך הוא יצר את מה שהוא יצר, אם הוא קומיקאי, אם הוא זמר, איך זה התחיל. והם נפתחים יותר, כי הם רואים שזה לא עיתונות צהובה, כן. שזה מאוד מפרגן. ובאמת אני רוצה להגיד לך שלפעמים זה המזכרת היחידה שיש להם מלוס אנג'לס. הראיון עם שרון. סבלי מינל הגיע לפה, אמרו לי, שלחו אותי ישר אלייך, שאני אבוא ויתראיין. יפה. טוב, אנחנו חייבים לאנשים את השמיניות. תני להם את הבשורות הטובות. הבשורות הטובות של השמיניות. קודם כל, הם אנשים שיש בכוחם כוח, כסף, מזל. הם אנשים מאוד, מאוד לקי, בואו נגיד. אבל
מה עושה אותם יותר טובים מכל האחדים? לא יותר טובים, כל מספר אין טוב ואין לא טוב. כל מספר יש לו את החוזקות ואת החולשות שלו. אבל השמונה, הוא יכול לעשות את העבודה של האחד, שהוא עצמאי, את השתיים של הרגישים והפתירת בעיות, את השלוש היצירתי, את הארבע הביקורתי, חמש הפרסומאים, שש משפחתיים, שבע אנשים רוחניים, תשע מעבירי מסר, כל זה השמונה יכול לעשות. הוא מספר בלתי נגמר. כמו שיש במעלית שמונה, כל המספרים לקוחים מהשמונה הזה. שמונה יכול לעשות את העבודה של כולם. שמונה הוא כאילו אחד שיש לו נגיעה בכל. ולכן הם יותר חזקים במספר, השביל גורה שהם יותר חזק ויותר עוצמתי משאר המספרים. כשאני מדברת על כוח כסף, אני מדברת על השמונה. אבל, מה החולשות שלהם? בגלל שהם יכולים לעשות את המספרים של כל, את העבודות של כל המספרים, פשוט הם יכולים פשוט לקבוץ מעבודה לעבודה. אם מצא חן בעיניהם, החבר עובד כאן, אני אלך לעבוד שם, אני... אחרי חודשיים שלוש, משעמם להם, הם עוברים למקום אחר. מקום אחר, גם כן משעמם, הם קופצים. השמונה צריך להתמקד במשהו אחד שהוא הכי אוהב, הוותק והמקום שהוא נמצא הרבה זמן, שם יביא לו את הכוח ואת הכסף. אם הוא יקפוץ מעבודה לעבודה, לא יישאר לא ותק, לא חלום, לא כסף ולא כלום. אז השמיניות, אנא ממכם, אם אתם בתחילת הדרך, תבחרו משהו שאתם באמת אוהבים לעשות, ותלכו עליו כל הדרך. לא לקפוץ מעבודה לעבודה. ואם משהו שאתם לא מסתדרים, ומשהו שלא יצא לטובתכם, ואתם רוצים לעשות שינוי, תעשו שינוי. זה, גם חנוכה זה המקום לשינויים. חנוכה זה המקום לקבלת תשובות ולניסים, כמו שהבטחתי מההתחלה. אז השמיניות, תתמקדו במשהו אחד, כי המזל לא מאחר להגיע אליכם. ושרון, רציתי לשאול אותך, פרסומות. את עושה פרסומות? כן. יש לי קשרים עם טיים וורנר, אני פרילנס של טיים וורנר. טיים וורנר ספקטרום זה בעצם הכבלים המקומיים בלוס אנג'לס. מה שקרה בגלל הסאפריים, המשבר הכלכלי הקשה שהגיע לאמריקה, okay. הם לא ידעו איך לתמחר את הפרסומות, אף אחד יותר לא קנה פרסומות, זה היה דבר נורא יקר, 20, 30, 40 אלף דולר לשידור. רק חברות ענק מאוד עשירות יכלו לשלם את זה. מה שהם עשו, הם לקחו את המפה של לוס אנג'לס וחילקו אותה לקוביות ממש קטנות, לשכונות קטנות, ואז הם הגיעו למצב שאפשר לפרסם ב-1,000, 2,000 דולר, את יכולה לשים פרסומת של עצמך בטלוויזיה, שזה נהדר. בטלוויזיה? בטלוויזיה. או שזה בכבלים? בטלוויזיה בכבלים. כאילו... בעצם את יכולה לראות ערוץ הסרטים. כן. זה יכול להיות כמו הוט ויס בישראל. אוקיי. אז זה בעצם הוט או יס, תלוי מה שאת אומרת. אז הפרסומת קורית למשל, אבל אם את רואה ערוץ ספורט, אז גם... ספקטרום וגם גבלים אחרים, גם הוט וגם ויס, משדרים את אותו ערוץ ספורט. אוקיי. אם את מבינה למה אני מתכוונת. כן, כן, אני מבינה. אז אם אתה מבקש לפרסם בערוץ הספורט, למשל מכוניות, אני הייתי מפרסמת בערוץ הספורט, כי גברים יש להם יותר עניין עם מוטוריקה, וגם יותר אנשים צופים בזה, אז היא טיפה יותר רקע. אז כן, לעשות פרסומת, יותר קל היום לפרסם מבחינה כלכלית, ממה שהיה אפשר לפני 10 שנים. ולמשל, אנשים שיש להם, נאמר, חנויות של בגדים, או חנויות... את אמורה ללקט את האנשים שאמורים להופיע לך בפרסומת, או שהם... אם יש להם בקשה מיוחדת שאני אשתמש במישהו שהם מכירים, אני לוקחת את זה, ואם הם נותנים לי חופשיות מוחלטת... אז יש... את מתאמת. כן, יש לי מאגר של דוגמנים ושחקנים. אוקיי. אז את מתאמת את הדברים לפרסומת. כן. צריך לרשום תסריט, זה לא קל. זה נראה קל, אבל זה לא. לא, ברור, אבל את אמרת שאת עובדת את הדברים, אבל אני רוצה לשאול אותך עכשיו, לחזור להתחלה, כי זה משהו שממש מעניין אותי. מה? איזה סרט הולך עכשיו לצאת? על מה עבדת כל כך הרבה? שאוטוטו את... הסרט השני שכתבתי אי פעם בחיים שלי, נכתב בגלל ש... לא תאמיני, אבל בלימודים של הקולנוע, נתנו לנו כל הזמן דוגמאות מהסרט קסבלנקה.
קזבלנקה? עם אינגריד ברגמן, ואמפי בוגרט, בדיוק. ישן. ממשיכים לדבר עליו, כאילו זה קרה אתמול. כן. יש סרטים שאת יודעת... נכנסו קלט. זהו, נגמר. נגמר. כמו חלפים ברוח. ואגיד לך יותר מזה. כן. כשעשו, באותם שנים שעשו את קזבלנקה, יצאו עשרות אלפי סרטים, כי זה היה נקרא Golden Age. Yes. ודווקא זה נתפס, זה פשוט לא יומן, זה נס. אבל לא נדבר על זה, כדי להתמקד. ראיתי את הסרט הזה ואמרתי, ריבונו של עולם, אני רוצה ללכת לקולנוע ולראות סיפור אהבה, לא צפוי מראש, לא מצחיק, לא קומדיה, רוצה לראות סיפור אהבה קורא הלב, ומזמן לא ראיתי. אמרתי, אני יושבת פה, ואני לא קמה מהשולחן, עד שאני כותבת סיפור אהבה. וזה קרה לפני 15 שנה. והסיפור אהבה הבלתי אפשרי של רומאו ויוליה, מה יכולתי לעשות? בין דתי, ללא דתיה, אחת שלא מאמינה באלוהים, לבין בחור עם זקן. אוי. יכול לקרות דבר איזה כזה? איזה רעיון. יכול לקרות. אני לא יודעת. זה רומאו ויוליה שלי, זה טרגי, אני רוצה להגיד שהסיפור הוא... זה טוב. עכשיו? אנחנו מדברים על הסרט... כן, זה עוד לא יצא. עוד לא יצא. אז אני לא אשאל את הסוף. לא. לא לקלקל את הפאנץ', אני תגלי לי אחר כך, אבל. אני אגלה לך אחר כך. אוקיי. אבל יש סרטים שכבר יצאו והם גם נורא מעניינים, נורא נורא מעניינים. מה, איזה? למשל, יש לי סרט אחד שמבוסס על סיפור אמיתי, נכון? את רואה, זה מתקשר, לא התכוונו לדבר על התקופה שעבדתי כפרמדיקית, אבל כשעבדתי כפרמדיקית, הרבה פעמים שהייתי באה ללמדות לחץ דם לבן אדם, הייתי רואה את המספר שלו של השואה. אוי, כן. אז ישר הייתי יודעת, הבחור הזה עבר את שואה אושוויץ, וזה לא נכון, פשוט. נכון, זה לא, ממש. ויום אחד אני מטפלת במישהו, והוא באמת עבר את השואה, ואני רואה את הקעקוע ליד שלו, ואני מנסה לחשוב איזה חיים הוא עבר, ואני שואלת אותו, האם סיפרת אי פעם למישהו את הסיפור? את יודעת שהם לא רוצים לספר? לא כולם. לא כולם. עובר עליהם שם משהו מאוד קשה. לא, תראי, זה לא כולם. יש אנשים שהם כן מעבירים, כי אני זוכרת שהייתי בישראל עם הילדים שלי הקטנים, אז ביום העצמאות, יום הזיכרון, היו מביאים, נאמר, סבא או סבתא שהם היו בשואה, והם היו מספרים, או שאיזה חלקם הקטן, בואי נגיד שמדברים, אבל נכון. השאר, כן. הרוב לא רוצים. הרוב נעלו את זה בפנים ולא רוצים לחשוב עליו. וכאב לי הלב, יצאתי מהבית שלו וידעתי שאני משאירה אותו לבד, הוא היה ערירי. קראו גם לבת שלו שרון, אבל היא הייתה רחוקה ממנו. אוקיי. ואמרתי, אני אמשיך לבקר אותו. והמשכתי לבקר אותו ועשיתי על זה סרט, ובסרט צריך להוסיף דרמה. אז החלטתי לעשות סרט על גלגול נשמות, ובסרט הפרמדיקית שמצילה את החיים שלו, היא בעצם הייתה אימא שלו בשואה, הוא ראה אותה, שהורגים אותה הנאצים שהוא בן 6. זה כאילו דמיוני? רק החלק הזה. רק החלק הזה. אבל עוד פעם, בוא נאמר שהיהדות תומכת בגלגול נשמות. אוקיי. אז אומרים, בברכות השחר, תודה על הנשמה שהחזרת בי, שאתה עתידה לקחת כן. ממני ולהחזירה בי לעתיד לבוא. אז אני רוצה להגיד גם עוד משהו. לפני שכותבים סרט עושים תחקיר, ואני מבטיחה לך, שעשיתי תחקיר על גלגול נשמות 7 שנים, מכל הכיוונים. לא, זה לא מה שאני רוצה בכלל להתמקד, אני רוצה להתמקד בסרט. ובסרט, באמת, היא מצילה את החיים שלו, ויש ביניהם קשר מיוחד, ורק הקהל בבית יודע שבעצם היא הייתה אמא שלו בגלגול קודם. יו, מושלם. זה כבר סרט שהיה, נכון? זה כבר סרט שאפשר לראות אותו. את יודעת, בכלל מהחיים, ככל שאנחנו עוברים יותר דברים, ואנחנו חווים יותר דברים, את יודעת, תמיד אני אומרת, ככל שבן אדם יותר מבוגר, הוא יותר חכם. חכם מהחיים, מדברים שקורים. ובכלל, אם עבדת בעבודה כמו פרמדיק, אז יש הרבה דברים שיכולים היום להביא לך איזשהו רעיונות, רעיונות שזה נחמד לגמרי. אז מתי הסרט החדש יוצא? הסרט החדש יש זמן, אבל אני יכולה להגיד שהסרט, הסרט הקודם עם הגלגול נשמות, מופיע בו השחקן המפורסם אד אזנר. שבאמריקה אין אפילו ילד ב5 שלא יודע מי זה. שלא יודע מי זה, הוא עם הסרט אפ עם הבלונים של פיקסאר, עם הזקן, זה מבוסס עליו. וכשהייתי אצלו בבית, ראיתי את כל הפרסים מהסרט אפ. באמת, זה נס חנוכה שהוא הסכים להשתתף בסרט עצמאי, כל כך דל תקציב, אבל הוא השתתף, הוא עשה עבודה מדהימה. אפשר לראות את זה באמזון פריים וידאו. מקסים, לא? אפשר פשוט להקליד את השם When We Are Right. When We Are Right זה תרגום חופשי למשפט המקום שבו אנו צודקים, זה שיר של יהודה עמיחי, שהניצול שואה האמיתי במציאות, אהב את השיר הזה מאוד. יפה. אז
הסרט שאת רוצה לעבוד עליו, את רוצה אולי לפנות לאיזשהו... כן, כרגע הסרט עומד על תקציב ממש מינימלי, ואם יש אנשים... רגע, ש... אם אין אף אחד שנותן לך, מה את עושה? זאת אומרת, את עובדת כל השנה, חוסכת את הכסף? כן. ואחרי זה את לא מבזבזת... קונה אותו, לא קונה אוכל, עושה את הסרט. זאת התשובה חד משמעית. באמת? כן. כן, כי יכלתי לי היום לנסוע ברכב נורמלי כמו לכולם, לעשות ליס לאיזה רכב נחמד. לא, שרון נוסעת באוטו ישן כי היא עושה סרטים. חבל שזה ככה, אבל את יודעת, כל דבר, אתה צריך לבנות את עצמך, אתה צריך להוכיח שאתה מי שאתה. כמה שנים את פה ואת עושה את זה? אני פה מ-2009 ואומר 10 שנים. יפה. ואת לא כל כולך רק בתסריטאות, אז זה יפה שאת... פעם בשנה לנשמה. חייבת, את אומרת. זה כמו שבן אדם הוא צייר, אבל נותנים לו לעבוד ברואי חשבון. אז הוא חייב לצייר פעם ב- לעשות איזה ציור לנשמה. את רוצה כאילו לפנות לאיזשהו... לציבור... קודם כל אני פונה לאנשים בדברים, אם אתם שחקנים ובא לכם לשחק בסרט, ואתם כישרונים ולמדתם משחק, בבקשה, בכל גיל, אני בטוחה שאני אמצא משהו בשבילכם. זה דבר ראשון. אם אתם מקליטי סאונד, אם אתם צלמי קולנוע, תפנו אליי. אני אשמח מאוד לשתף פעולה, אני אשמח מאוד לעבוד עם אנשים כישרוניים בתחילת דרכם, או שהם כבר מאוד מקצועיים. וכמובן, מי שרוצה להיכנס שותף, אני מבטיחה שהסרט הזה מקסים והוא יהיה גאה להיות חלק ממנו. זה הסרט, אנחנו אומרים, על הדתי ועל, ה... כן. ועל הלא. כן. זה סרט גם קצת על פוסט-טראומה, וזה סרט על משפחה, וזה סרט על אישה שיש לה את כל הכסף בעולם, אבל בכל זאת משהו רע מאוד קרה לה. ורואים שכסף לא יכול לקנות ולהחזיר את הגלגל אחורה. נכון, נכון. אני תמיד אומרת, בן אדם מאושר זה בן אדם שהכי טוב לו בעולם. בדיוק. שהוא מסתפק, לא צריך להסתפק במאושר, זאת אומרת, מאושר במה ברגע שיש. ברגע הזה, יש לי את כל מה שאני צריכה ואני מאושרת. יפה מאוד, זה מה ש... בדיוק. אני רוצה לספר לך איזשהו סיפור עם מוסר השכל, כן? אמא נעקה והבן שלה, הגמל, הם נמצאים בגן חיות. אז יום אחד הבן הוא בא ושואל את האמא נעקה, תגידי, אמא, למה יש לנו דבשת כזאת גדולה? אז היא אומרת לו, במדבר, אנחנו חיות מדבר, במדבר אנחנו ממש צריכות את זה כדי לאגור מים, ואנחנו יכולות להחזיק יותר מכל בעל חיים אחר. והוא אמר לה, ולמה הרגליים שלנו כאלה ארוכות והפרסות עגולות? אז היא אמרה לו, במדבר, בחולות, יש לנו את המקום לרוץ ולהתנהל הכי טוב שאפשר. הוא אמר לה, למה יש לנו ריסים ארוכות? אז היא אמרה לו, במדבר, כשיש רוח, אז הריסים מגנות לנו על העיניים מפני החול. אז הוא אמר לה, הבנתי שאנחנו צריכים מים, והבנתי על למה הרגליים שלנו ארוכות, והבנתי למה הריסים ארוכות, אבל למה אנחנו בגן חיות? אז מה בסך הכל המוסר השכל אומר? שכישרון וידע ויכולת וניסיון הם טובים רק כשאת נמצאת במקום הנכון. אז אם בן אדם מרגיש שהוא בבלבול, בפרשת דרכים, ולא רוצה להמשיך בדרך שיש לו, אז כדאי לשנות, כי אם אתה לא במקום הנכון, לעולם הכישרון שלך לא יצא, לא הידע, לא היכולת, לא כלום, לא תמצא את 100% שיש בך ושיש את המספרים שלכם. אז... מהמם. אז... זה נכון. יש, את יודעת, הרבה מוסרי השכל כאלה, אבל את יודעת, את צריכה... זה את פשוט להיות... את מרגישה שאני במקום הנכון? כרגע כן. אני אמרתי שאת בשנתיים, מאוד, עם המון המון שינויים ושינויים לטובה. אני רוצה לקפוץ עליך ולחבק אותך, אבל אז תגיד... תכף, תכף. שאני צדדית, צזיתית. לא, את בסדר גמור, אבל... אז כאן אני רוצה מכאן לשלוח לכולם, יש פשוט אחריי אנשים שרוצים להתחיל תוכנית חדשה, אז אני רוצה לשלוח לכולם חג שמח לכולם, וחג חנוכה מואר, ושהאור יהיה יותר מהחושך אצל כולם, ו... תודה רבה לך, בתיה, את מדהימה, ואת חיובית, ואת מוארת, ואת באמת, כולך נראית כמו נר חנוכה. תודה. יש לך הילה יפה, ותודה על האירוח, ותודה לאלי גריק, היברו רדיו, ותמשיכו לעקוב אחרי בתיה, כי היא מדהימה. תודה רבה רבה רבה, ואני אשמח לשים שיר, ולהגיד לכולם להתראות, וחג שמח. חג שמח, השירים שלך הכי יפים, באמת. בואי נראה. איפה אתם מדליקים נר היום, חבר'ה?
שאלת השאלות. די, נו.